וזאת המגפה אשר יגוף השם את כל העמים אשר לא יעלו לחוג את חג הסוכות. כל המגפות בעולם תלויים בחג הסוכות. וזאת המגפה אשר יגוף השם את כל העמים אשר לא יעלו לחוג את חג הסוכות. אם פסח לא יחגגו לא נורא, אבל שבועות לא נורא, אבל חג הסוכות, אומר הקדוש ברוך הוא, מי שלא יחוג את חג הסוכות לא ישרוד. כל המגפות תלויות בחג הסוכות. גם בכתוב בגמרא מסכת עבודה זרה, יבואו הגויים לקדוש ברוך הוא, יגידו לו, ריבונו של עולם, למה לא כפית עלינו הר כגיגית? למה על היהודים איימת? אם אתם מקבלים את התורה מוטב, אם לא פה תהיה קבורתכם, למה עלינו לא איימת? רק שאלת אותנו, אתם רוצים תורה? אמרנו לך, לא, היית צריך להיים עלינו. למה עליהם איימת, עלינו לא איימת? למה לא כפית עלינו הר כגיגית? הקדוש ברוך הוא יגיד להם, אני אתן לכם מצווה שהיא ראש של כל המצוות, תן לנו מראש ונעשנה. מצוות סוכה, מצווה קלה יש לי בעולמים, סוכה שמה. לכו תעשו סוכה, אם עשתם סוכה, אתם מקבלים שכר כמו כל עם היהודי. כל השעות שהם עברו, הרדיפות שהם עברו, אינקוויזיציות שהם עברו, אתם תקבלו אותו שכר. אתם הייתם בשוודיה, בשוויץ, ישבתם, אכלתם, שתיתם, רק תקיימו סוכה, תקבלו כל מה שעם היהודי מקבל. רק סוכה תקיימו. הסלקציה, מי יישאר, מי יישאר בתיקון העולם הלכות שעדיין זה רק מצוות סוכה. למה? יש בסוכה. אומר רבנו הרמב״ם, רבי משה בן נחמן, אומר רבנו הרמב״ם הקדוש, למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי, שידעו ויזכרו שהיו במדבר, לא באו לבית, ועיר מושב לא מצאו 40 שנה, ובכל זאת השם היה עמם, ולא חסרו דבר. חג הסוכה צריכה להביא את הדעת שגם אם אין לי כלום בחיים, אני נמצא במדבר, בלי בית, בלי מימייה, בלי אוכל, בלי מחסה, בלי מעיל, בלי תנור חימום, בלי מסגן, בלי כלום, מצרכים אלמנטריים, כלום אין לי. אבל השם יתברך איתי, לא יחסר לי כלום. זה השם אלוהיך עימך, לא חסר את הדבר. רק מי שיכול לחוג את חג הסוכות, מי שיודע, גם אם אין לי את המצרכים הכי אלמנטריים. בחורה אומרת, כבוד הרב, מי התחתן איתי? אבא של אמא שלי מושפזת במחלקה נפשית. מחלקה נפשית, כל בחור ישיבה שבא שואל על האומים, אמא שלה מושפזת במחלת נפש, אף אחד לא רוצה להתקרב לשידוך הזה. מי התחתן איתי? מי התחתן איתי? היא אומרת לי. מה, אני אלך אקח בחור מהפאבים? אני רוצה בחור ישיבה. אני רוצה להעמיד משפחה כשרה, דור ישרים מבורך. מי התחתן איתי? אין לי את האלמנטרי. בשידוך קודם כל שואלים, מי האבא? מי האמא? איך ששואלים, מי האמא אומרת מאושפזת במחלקה נפשית. כולם אומרים, תודה רבה, לא רוצים את השידוך. לא רוצים את השידוך. אין לי את התנאי סף להתחיל שידוך, איך אני אתחתן? בא בחור ואומר, הרופא אמר לו שיש לו מחלת ניוון שרירים ותוך שנתיים הוא צריך להיפטר, אין תרופה. צובבנו בארבע פינות, תרופה לא מצאנו. אומר לו, אל תחפש תרופה כי בכל העולם חיפשו תרופה, אין תרופה. מי ישמור עליי? מי יציל אותי? מי ייתן לי חיים? אין לי מצרך אלמנטרי, אלמנטרי אין לי. בא הקדוש ברוך הוא אומר, אם אתה מקיים חג סוכות, מה זה חג סוכות? אתה יודע שאין לך בית, אין לך מימייה, אין לך אוכל, אין לך כסף, אבל יש לך דבר אחד, איננו אל אדוני אלוהינו, אני מחכה לשם יתברך, לא יחסר לך כלום, לא יחסר לך כלום בחיים, אני אביא לך שידור אחי, כל החברות שלך עוד יקנו בך. אני אביא לך שידור כזה, אומר הקדוש ברוך הוא, לא יודעים מה תאמיני בי, תשארי שמחה ותשארי שלווה, תשארי בוטחת בשם, בלי ייאוש, בלי מרמור, בלי עצבות, בלי למה זה קורה לי, למה נולדתי למשפחה כזאת, בלי שום שאלה, רק שמחה, כי בו ישמח ליבנו, כי בשם קודשו בטחנו, נשאר לו שמחה בלב, השם יושיע אותי.
השם יושיע אותי, אני והוא הושיע ענה, אני אעשה את שלי והוא יעשה את שלו, יושיע אותי. מבטיחה לו התורה הקדושה, מי שיסמוך על הקדוש ברוך הוא, חסד יסובבנו, הבוטח באדוני, חסד יסובבנו. איזה חסד יסובב אותך, איזה מתנות על טבעיות אני אתן לך. זאת המגפה אשר יגוף השם את כל העמים אשר לא יעלו לחוג את חג הסוכות. מי ימות במגפה? מי מת במגפה? מי שחושב שהתרופה שבאוניברסיטת האוור תציל אותו. מי שחושב שהמסכה תחזור לו לא להיות חולה. מי ששוכח ששקר הסוס לתשועה. יסוס, אבל זה שקר. זה שקר, אבל הסוס לוקח אותי למלחמה. בזכות הסוס אני נכנס למלחמה, זה שקר, זה מצגת. זה בלוף. מי ששוכח את זה ימות במגפה, אומר הקדוש ברוך הוא. זאת המגפה אשר יגוף השם את כל העמים אשר לא יעלו לחוג את חג הסוכות. מי ששוכח שאני הפטרון שלו בשמיים. גיבור לא ינצל ברוב כוח. שקר הסוס לתשועה. אין המלך נושע ברוב חיל. לא משנה כמה חיילים יהיו לך, זה לא יושיע אותך. לא משנה כמה מדענים יעבדו על התרופה, זה לא יושיע אותך. זה לא יושיע אתכם, אומר השם. ייגמר המגפה, זאת תבוא מגפה פי שבע יותר קשה. מי שהולך עם מסכה ככה, אטומה עד האף למעלה, והוא לא יתחזק בברכת המזון, המסכה היא קטגור עליו. ותראה, ריבונו של עולם, את האמצעים הגשמיים, הוא נשמע, הוא מחזק, אבל את האמצעים הרוחניים הוא לא מחזק. אז מה הוא מאמין? שהאמצעים הגשמיים יצילו אותו. אוי ואבוי לו שזה נפח סנגורו קטגורו, אוי ואבוי לו. כל חג הסוכות בא ללמד אותך שאתה לא צריך בית להיות במדבר. אתה לא צריך קירות, אתה לא צריך שום דבר מהטבע, אתה צריך רק את השם. אתה צריך רק את השם. קווה אל אדוני, מחזק ויאמץ ניבך וקווה אל אדוני. מי שיסמוך רק על השם, ריבונו, רק אתה תציל אותי, ריבונו. שום דבר לא יציל אותי, שטויות הכל. כל הטבע הוא שקר, הוא מצגת שווא. חריצות שקר, כותב הרמח"ל. שקר, זה שקר. עושים אותה, אבל זה שקר, זה בלוף. זה בלוף. אין הנחש ממית. החטא ממית. בזמן שמשעבדים ליבם לאביהם שבשמיים מיד מתרפאים. מי שמרים את הראש אומר השם הכל אתה בחיים. אתה זה שלקחת לי את הכסף, אתה זה שעשת את אשתי רעה, ריבונו של עולם, אתה זה שהבן שלי מורד בי, אתה זה, הכל אתה השם, הכל ריבונו של עולם זה אתה. מי שיודע שהכל זה הקדוש ברוך הוא, הכל זה השם יתברך. מי שיודע את זה, הקדוש ברוך הוא יתברך שמו יושיע אותו. הקדוש ברוך הוא יציל אותו. אני אהיה לו למחסה בעולם הזה. כל התולה ביטחונו במי שאמר והיה עולם. לכם ירד אפיקורסיות לעולם. אפיקורסיות, למי ירד אפיקורסיות? לנו לדתיים, לדתיים. נחמן אברסלב אומר, יגיעו דורות שאפיקורסיות עד שנראה יהודי כאשר נגיד, וואי, הוא מאמין בשם? וואי, הוא מקשר, הוא מאמין בשם? לא, הוא לא נורמלי בטח. מה, הוא מאמין בשם? שרק השם. הוא רופא, והוא מרפא, והוא צופה, והוא עזרה, בידו, בתשען, והעיר עלי, לי, לי, ועם רוחי, גבייתי. אדוני לי ולא אירה במקדשו תתם תגן נפשי ללילה משיחנו ננננם לחמרה ללללם ואז נשיר בבית קודשי אמן אמן שמה נורא לילה ואז נשיר בבית קודשי אמן אמן שמה נורא לי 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 לי
אפיקורסיות ירדה לעולם. מי שחושב שההשתדלות תעזור לו הוא אפיקורוס. ההשתדלות אינה מועלת, היא מוכרחת בסיית ישרים. זה לא עוזר כלום. אבל היא מוכרחת, עושים אותה. אבל יודעים שזה לא עוזר כלום, זה שטויות, זה שטויות. זה שטויות והבלים. יחסים אליה בקרירות, בקרירות, בקרירות. אומר רבנו הרמח"ל, אדם שיש לו תקווה אל השם, השם יושיע אותי. גם אף עורך דין לא רוצה לייצג אותו. בא לי בן אדם, עשה איזו עבירה פלילית, אף עורך דין לא רוצה לייצג אותו. אומר לו, זה הפסד בטוח במשפט. אם שופט יוציא אותך זכאי, יכניסו את השופט לכלא. אני לא רוצה לייצג אותך. כל עורך דין אומר לו, אף אחד לא מייצג אותך. אין, אף אחד לא רוצה לייצג אותו. אומר לי, הרב, מה יהיה? מה יהיה? אף אחד בעולם, אתה לא צריך אף אחד בעולם. אתה לא צריך את אף אחד. למען ידעו דורותיכם שיזכרו שהיו במדבר ולא היה להם בית, עיר מושב לא מצאו. והשם יתברך היה עימם ולא חסרו דבר. אתה צריך רק את השם. רק את השם. רק תחזק את עצמך בביטחון, שמה שהשם עושה לטובה עושה. אני צריך לשאת 10 שנים בכלא, זה הכי טוב לי. זה התיקון של הנשמה שלי. הכי טוב לי. השם לא יעשה לי משהו. השם עושה לי רק טוב. רק טוב. איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב. אוי, תודה רבה לך, השם יתברך, שאף אחד לא רוצה לייצג אותי. תודה רבה לך. השם יתברך, שאף עורך דין לא מייצג אותי. זהו זה. אומר רבנו הרמח"ל, אדם שיש לו מקווה אל השם, אדם שמקווה אל הקדוש ברוך הוא, השם יביא פתרון. אחד אצלנו אשתו אמרה לו, בחיים אני לא אהב אותך. ישבו אצלי בשלום בית, אמרה לו, אני עושה איתך שלום בית, רק בשביל הילדים, בחיים אותך אני לא אוהב. לא יעזור כלום בעולם. אני חי איתך בשביל הדפים, בשביל הניירות, זהו. אני אותך לא אוהב בחיים שלי, כך היא אמרה לו. מה יהיה כבוד הרב, נתגרש? חס ושלום, קבל השם. היום ייקח מחר כמו מזג האוויר, תתהפך, היא תאהב אותך יותר מכל העולם. שתבח שם הוא השם, יפלא מאדוני דבר? פלא מהשם דבר, יש השם. אבל היא אומרת, היא שונאת אותי. היום היא אומרת, מחר הקדוש ברוך הוא ישנה אותי. ברצות השם דרכי איש. גם אויבי ביתו ישלימו איתו. האויבים שלך יהיו אוהבים אותך. ישלימו איתך. לא מתייאש! בא הרופא, תשמע, אין מה לעשות, אתה תהיה עם כאבים כל החיים שלך. אתה צריך לקחת כדורים נגד כאבים כל החיים. אין לזה פתרון. העצב שלך מת, אתה תחלה, אתה תהיה לך כאבים, כל החיים כולם לך כאבים. לא מתייאש. עזב את האבל הזה, מה מבין הרופא הזה? ששה בעולם. יש הקדוש ברוך הוא, עינינו לאדוני אלוהינו עד שיחוננו. לפני לשם, הוא יחון אותי, הוא ייתן לי חנינה. איך אומר הוא החיים הקדוש? צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו. איך צדיק וחסיד? זה לא הולך יחד. צדיק זה צדק, חסיד זה לפני משורת הדין. אומר בתחילה, השם גוזר עליך לפי הצדק, מה מגיע לך? אבל אחר כך, כשהוא בא לך את העונש, הוא מתחסד איתך, רואה אתך מתחנן, בוכה לשם. איך אנחנו אומרים בהלל כל בוקר? אהבתי כי ישמע אדוני קולי תחנוני, מתי אני אהובה לפניך? כשאני מתחננת אליך, כך אומרת, אמר רבה, מה היא דכתיב? אהבתי כי ישמע השם את קולי תחנוני. מתי אני אהובה לפניך? מתי אני, עם ישראל נהיים אהובים לפני הקדוש ברוך הוא? כשיהודי עומד מתחנן לשם, השם לא מגיע לי, תרחם עליי, לא מגיע לי השם, אני רע מסורע, אבל תרחם עליי, אתה והרחמים. אתה כולך רחמנות השם, אל מלא רחמים, אתה כולך, אתה יושב על כיסא רחמים, כולך רחמנות השם, כולך. לא מגיע לי כלום השם, מגיע לי להיות בעלין, במעון נכי מגיע לי להיות. רק בזכותך את הרחמנות שלך עלי השם. רחמך הרבים, רק על רחמך הרבים. ענה בקורנו לכל שבענו, אדוני שמע, ענה בחונן.